הזוהר הקדוש, דף היומי. אנחנו מתחילים היום מאמר חדש. אנחנו לומדים בעזרת השם עמודים צדי ד', צדי ה' וצדי ו'. אנחנו מתחילים מאמר יהי אור. סיימנו את מאמר ההיכלות. אנחנו בבראשית כרך ג'. עוד פעם, בראשית כרך ג', עמודים צדי ד', צדי ה', צדי ו'. מאמר יהי אור. עוד קופים זין למעלה, ויאמר אלוקים, יהי אור ויהי אור. אמר רבי יצחק מכאן, דאקרן קודשא בריך הוא לאני נטיען, ושת אילון. משמע דכתיב יהי. רבי יהודה אומר, אור שכבר היה. נען, משמע דכתיב העיר. והיה להכתיב, אלא ויהי. וכאן תסתכל קודשא בריך הוא בינון, דרין דרשעיה גן יזלי לצדיקיה. אדם עוד יכתיב אור זרוע לצדיק ולישרי לב שמחה. והיתמר ויומר אלוקים יהיה אור, ויומר אלוקים יהיה אור. אדם עוד יכתיב מי יאיר ממזרח וגומר. עוד קוף ממזיין הסולם. ויומר אלוקים יהיה אור. וכו'. אמר רבי יצחק, מכאן משמע שעקר הקדוש ברוך הוא את הנטיות ממקומם ושתל אותם ממקום אחר. וזה משמע מה שכתוב יהי, פירוש. מה הכוונה? אז מה אם כתוב יהי? אלא כי הזון מכונים נטיות בסוד עץ החיים וכו'. שזירן בי נחשב לעץ החיים וענוק ולעץ הדעת. וכל עוד שהיו במקומם, דיינו, מטרם עליית המלכות לבינה, לא היו הזון ראויים לקבל שום אור. כנ"ל בבראשית. ולפיכך עיקרם, עקר אותם ממקומם, במקום שהם לא יכולים לפעול. והעלה אותם, הוא שתלם במקום בינה דאצילות. ושם נעשו מוכשרים לקבל אור העליון, בהיכל אבא ואמא. מאיפה למד זה? למד זאת במילה יהי. יהי אור. והיינו כמו שנדבר לעיל. מה למד מהמילה יהי אור? למה זה מלמד אותו שהקרם ממקומם והעלה אותם למקום אחר? אלא אומר, אשר יודקי, די יודקי, די יהי, סליחה, יוד קי של יהי, של המילה יהי, וסוד אבא ואים. והיוד האחרונה די רומזת על כניסת היוד לאור אבא ואימא. ונעשו אוויר, אם נכנס היוד לאור של החוכמה, נעשה אור חסדים ונקרא אוויר. שבזה נתחברו זון לאבא ואימא, והוכשרו לקבל ממנו האור. אין שם היטב, כי אין להכפיל דברים. אז מה אמר לנו עד כאן? שכדי שהזון יקבלו אור, הוא צריך לעקור אותם ממקומם הקבוע, ולשים אותם במקום אבא ואמא דאצילות. הלאה. רבי יהודה אומר, אור שכבר היה. מה זאת אומרת? זה לא אור חדש, אור שכבר היה. למה זה קשה לנו? למדנו משמע ממה שנאמר ויהי אור, כי והיה לא נאמר. אז מאיפה הוא למד זה מהמילה ויהי? אלא ויהי אור, משמע שכבר היה פעם ועכשיו עוד פעם ויהי. האמת זה יכול להיות גם איזושהי תיאור סיבה, אולי תואר הפועל, אבל הוא תולד את הכל במה שכתוב ויהי. זאת אומרת שהוא כבר היה, אבל למה ויהי אומר שהוא כבר היה? יהי זה בעתיד, וו היא וו היפוך. יופרת המילה יהי לעבר. לכן הוא מבין שויהי זה בחינת עבר. הקרה ממקומם, ואלה אותם הוא שתלם
סליחה. פירוש, כי הזון מכונים נטיות, וסוד הצחיים, וכו'. וכל עוד שהיו במקומם, דהיינו, מטרם עליית המלכות לבינה, במקום הגבוה באצילות, מעל הפרסה, מתחת לחזה, או מתחת לפה דרך, לא היו הזון ראויים לקבל שומו. למה? נמצאים רק במצב שכמו מנשימים אותם, רק שיחיו, מה שישאר מהם. ולפיכך הכרה ממקומם, כי הם לא היו רואים לקבל שום אור. והעלה אותם מושתלם במקום בינה. עכשיו נעשו מוכשרים לקבל אור עליון. ולמד זאת מהמילה יהי אור. לא כתוב ויהי, אלא יהי אור. אשר יודקי, די יהי, הוא, סליחה, כן, עוד פעם, שריד כדי יהי הוא סוד אבא ואמא, והיוד האחרונה די יהי רומזת על כניסת היוד, שהיא עושה הפסק על האור, לא אבא ואמא, ומאפשרת חסדים מחוסים, ונעשו אוויר, שבזה נתחברו זון באבא ואמא, וכשרו לקבל מהם האור, אין שם היטב, כן להחמיל את הדברים. רבי יהודה אומר, מה זה שכבר היה? באיור היה, למדנו, וזה משמע מה שכתוב באיור, כי והיה אור לא נאמר, אלא והיה אור, משמע שכבר היה קודם. כך אומר גם רבי יהודה. וכשנסתכל, הקדוש ברוך הוא בדורות הרשעים, שאינם כדאים לאור, גנז אותו לצדיקים. וזה שכתוב, אור זרוע לצדיק. שאור גנוז ונזרע בשביל שיקבלו אותו רק הצדיקים, מי שיגיע לצדיקות, יקבל אותו, ולא הרשעים. וזהו שנאמר, הוא יום האלוקים יהי אור, שהמילה יהי מורה על עתיד. המילה, עוד פעם, יהי יורה על גניזת האור. יהי יורה על גניזת האור, כי יוד כדי יהי יוסוד אור אבא ואמא. ויוד אחרונה של די רומזת על כניסת היוד באור ונעשה לאוויר. ונבחן זה לגניזה וזריעת האור בשביל הצדיקים. מסביר בעל הסולם. עברנו לעמוד צדיקי. כי על ידי כניסת היוד לאור אבא ואמא, ירדו אותיות אלה, שזה הרצון לקבל. אלה די אלוקים, מאבא ואמא לזון, ולא נשארו באבא ואמא אלא עטוון מי די אלוקים. דיינו, החפ של אמא ירדו למקום זון, והיא נשארה רק במי. ונמצא. שאלו בית אותיות מי די אבא ואמא, הן שורש כל המוחין דזו. כי הם אלה שעולים למעלה לביקוש, הם הראשונים שעלו לביקוש. כנ"ל בראשית א' דף מ"ג דיבור המצליל יהי אסיר. וזה שכותב מי העיר ממזרח, דהיינו זירנפין. צדק, מי הוא במזרח צדק, מה זה צדק? מלכות. שרבד אותיות מי העירו המוחין לזירן, פין שהוא סוד ממזרח. ולמלכות שהיא סוד צדק. והעיר הוא לשון התחלת התעוררות. מוחין, כי רק התחלת המוחין בהם על ידי מי כמו שהתבהר שם. זאת אומרת שהעלייה שלהם למעלה, של זון, הם גרמו לביקוש, ואת הביקוש הזה לקחו במקום הזה של היכל אבא ואמא. וכשנסתכל לקדוש ברוך הוא, אז מאיפה הוא למד זה רבי יהודה, סליחה? הוא למד זה מה שכתוב, הוא אומר שכבר היה למדנו, זה משמע ויהי אור. כי והיה לא נאמר, אלא ויהי.
עבר מהפכת את יהי של עתיד לעבר, משהו שכבר היה. מפה הוא לומד שהוא עקר את הנתיות האלה במקום ושתל אותה במקום אחר. וכשנסתכל הקדוש ברוך הוא בדורות הרשעים שאינם כדאים לאור, גנס אותו לצדיקים. למה? הוא מסביר. וזה שכתוב, אור זרוע לצדיק, שהאור נגנז ונזרע בשביל שיקבלו אותו רק הצדיקים. זה שנאמר, ויאמר אלוקים יהי אור, אשר המילה יהי, יורה על גניזת האור. כי יוד כדי יהי הוא סוד אור אבא ואמא. ויוד אחרונה דהי רומזת על כניסת היוד באור, אבל הוא למוצא דהי. ונעשה לאוויר. ונבחן זה לגניזה וזריעת אור בשביל הצדיקים. מה הוא עשה? הוא לקח את האור, שהוא אור חוכמה, הכניס בו את היוד, שהיוד זה מבחינת מלכות. ועשה את האור לחסדים. מה זה אומר? שאם רוצים אור, צריכים לקבל חסדים. ורשעים הרי לא רוצים לקבל חסדים, רוצים לקבל אור חוכמה. אז הוא אמר, אתם רוצים חוכמה? אתם יודעים איפה לחפש את זה? את אור חסדים. אבל אם אתם לא תרצו חסדים, זה בחדר הזה של החסדים, אבל הם לא רוצים להיכנס לשם, הרשעים. דיינו לחדרי הלב, ששם מצוי, מצויה מידת ההשפעה. אז הוא גנז את זה שם. זה נקרא גם למד בית נתיבות החוכמה. נתיב זה בינה. שביל זה חוכמה. לכן זה נקרא נתיבות החוכמה. שאם אדם לא משפיע, אז אם הוא מקבל חוכמה, זה לא את החוכמה שהקדוש ברוך הוא רוצה לתת לו, זה חוכמה שבאה מעצמה, ממילא היא תשבור אותו. או תדכה אותו, תעשה אותו מתוסכל, או תגרום לו לרקנות. אבל אי אפשר לזייף. מי שעושה את עצמו כאילו הוא משפיע, זה גם לא ילך. הקדוש ברוך הוא רואה הכל. מפרש. פירוש, כי על ידי כניסת היוד לאור, אבא ואמא ירדו אותיות אלה דאלוקים מאבא ואמא לזון. השם אלוקים, מצד הופכיות כלים ואורות, מי זה הבחינות של הכלים התחתונים? אומר, לא, מי זה למעלה ואלה זה למטה. אז אותיות אלה דאלוקים ירדו לזון, ולא נשארו באבא ואמא, אלא אותיות מי דאלוקים. שעל ידי זה נעשו הזון מוכשרים לקבל אור אבא ואמא. למה? איך? על ידי זה שהם התכללו באחאב של בינה, וכשבינה תעלה את האחאב שלה, הם יעלו יחד עם בינה. ונמצא שאלו בית אותיות מי דאבא ואמא, הן שורש כל המוכרים דזון. זה שכתוב מי העיר ממזרח. מי זה מי? יסוד. בית האותיות שנשארו למעלה. העיר תלנתנו, התעוררות, מאיפה? ממזרח שוקע באמצעי. דהיינו זעיר אנפין. צדק, היינו מלכות. אשר בית אותיות מי העיר הוא המוכרי לזעיר אנפין, שהוא סוד ממזרח. ולמלכות שהיא סוד צדק. והעיר הוא לשון התחלת התעוררות המוכרין. כי רק התחלת המוכרין באים ממי אשר שם. והמשך המוכרין באים מאבא ואמא, אילאין וגם מעריך אנפין. מוכרין זה ראש, התחלת הראש באה מבינה. עוד קוף ממחת. וירא אלוקים את האור כטוב. מה יראה? אמר רבי חייא. כדקרא מרן, חמה בעובדי הוא דרשי אביגן יזלי. רבי אבא אמר, וירא אלוקים את האור כטוב, לגנוז אותו. וירא אלוקים את האור, זה סליק נורא מסייפי אלמה, הסייפי אלמה. וכי טוב הוא להגנז עלי. להגנז עלי, זה לא יענון מיני חייבי העלמה. גוף מברא את הסולם. והיה אלוקים וגומר, והיה אלוקים טוב, מה הוא רע? מה הוא רע? אמר רבי חייא. היינו, כמו שאמרנו לילה, שהקדוש ברוך הוא ראה במעשיהם של הרשעים. אז מה הוא רע? ראה את מעשיהם של הרשעים. וגנז אותו, את אותו אור שרצה לתת. אבל מה יעשו שהם רשעים? הם לא קיבלו תורה? אם היו מקבלים תורה, אולי היו עושים. לא, לא. זה לא העניין. העניין לא רק אם קיבלת תורה או לא.
השאלה איך אתה מצוי בתור אדם, בין אדם לחברו. חוץ מזה, אדם הראשון נצטבע בכל מיני ציבורים, וזה עבר במסורת. כמו שהאדם נולד עם איזה שהם ערכים בסיסיים שעליהם הוא צריך לשמור, לפעמים גם בהם הוא בוגד בסתר. דהיינו דברים שהוא יודע שהוא, לא צריך, שהוא צריך לא לעשות, הוא עושה. ודברים שהוא יודע שהוא צריך לעשות, הוא לא עושה. בסתר. לכן, מה רע? רע את מעשיהם של רשעים, וגנז אותו את האור. רבי אבא אמר, וירא אלוקים את האור, כי טוב לגנוז אותו. רבי אבא חלוק, מחלוקת עם רבי חייא. רבי חייא אומר שהקדוש ברוך הוא יסתכל על הרשעים במעשה של הרשעים ורע שהוא רע. אז הוא אמר, אם המעשים של הרשעים כל כך רע, אני אגנוז אותו. בא רבי יהודה ורבי אבא ואומר, לא שרע במעשיהם של הרשעים, אלא שרע בגודלו של האור גופו, כי טוב לגנוז אותו, ולא יהיה מגולה לעולם. למה זה טוב לגנוז? למה זה טוב? הוא אומר, אם יש דבר כל כך יפה, אז כדאי שיתאמצו עליו, שיהנו ממנו כמו שצריך. זה רצה להגיד פה. ואם האדם לא עמל על משהו, אחר כך מזלזל בו. יש פה עניין שאהבה חלוטה אינה אהבה. דיינו, אם אהבה ניתנת מהבורא בצורה חלוטה, דיינו מוחלטת, אז לא תהיה אהבה. מה הוא צריך לתת לנו לעשות? להיות בהירה. כי אם הוא נותן לנו מקום לעבודה מצידנו, אז האהבה תהיה כזאת שאנחנו נסנה אותו חס ושלום. כמו שלמדנו במאמר הזכירה בפרי חכם, וגם באגרות קודש בעמוד למד, שאומר שאהבה חלוטה אין אהבה. אז הוא חייב לגנוז את האור כדי שנוכל לעשות את העבודה ולקבל את האור בשמחה. אז הוא אומר, כי טוב לגנוז אותו ולא יהיה מגולה לעולם. ואז יתאמצו בשבילו ואז ייהנו ממנו. והיה לוקים את האור, פירוש, שראה שהוא מאיר מסוף העולם עד סופו. מה זה מאיר? אפשר אומר שיכול לתת תפיסה בכל העולם. מה זה מסוף העולם עד סופו? מבינה עד מלכות. וטוב לגנוז אותו כדי שלא ייהנו ממנו ראשי העולם. למה? מה אכפת לך שיהנו? מה? חס ושלום מנור של הבורא צרה בהם? נותן מיד תירוץ. כי אם הרשעים ייהנו מאור הגדול הזה, לא יבואו עוד לתשובה. למה? למה? מה, אם הם יראו את, כמו שאמרה לצחיים, אם הם יראו את האור הגדול, לא יבואו לתשובה? אומר לו. לא יבואו לשוב אל השם, לעלות בקווים של השפעה להשם, כי כבר יש להם לכאורה כדי סיפוקם. אומנם הענה הזאת היא הענה פסיבית, הענה שרק ניתנת מהעליון, אבל קודם ברוך הוא עושה לנו מעין מנגנון כזה שנרצה להיות גדולים, ונרצה לעשות לבד ושיעשו בשבילנו. הרשעים, אם ייתן להם ליהנות לרשעים, אז הם לא יתקנו את עצמם. כי מה זה רשע? שרוצה לקבל לעצמו. אז אומרים לו, תתאמץ בשביל הדבר הזה, אתה תאהב אותו. אז אם לא נותנים לו להתאמץ בשביל העני המשותף, אז הרשות שלו, דיינו הפרטיות שלו, תשאר כפרטיות. אין, אם אדם לא מתאמץ בביחד, או בכל דבר, הוא לא אוהב אותו. הוא מתחיל לזלזל בו. בדומה, לכתוב, פן ישלח ידו ולקח מעץ החיים, ואכל וחי לעולם. למה אכפת לך, קדוש ברוך הוא, שאדם יישאר בגן עדן, ייקח מעץ החיים ויחיה לעולם, מה הבעיה? אלא שכוונתה כתוב הוא שלא יהיה לו עוד צורך ודחיפה לעשות תשובה. כי יהיה לו מעין שלמות, שלמות אמנם זמנית, אבל תהיה לו מעין שלמות. זה כמו דומה הדבר. ולא יתוקן הפגם שעשה בעץ הדעת, ולכן נגרש אותו מגן עדן. משהו שעשינו כאן לטובת האדם, כדי שיעשה תשובה. ועוד, קבלת האור על עץ החיים דומה לרצון שהיה באינסוף שקיבל את כל האור, אבל איך הוא קיבל אותו? ועל מנת לקבל.
ולמה לקח גם את עץ החיים? לכאורה הוא חטא בעץ הדעת. אז תיקח לו את עץ הדעת. אומר, רצה קרניים וקיצץ לו גם את האוזניים. דהיינו, הוא רצה לקבל את אור המלכות, שהוא צמצום א', קיצץ לו גם את צמצום ב', גם את אור ההשפעה. אז מה הוא אומר לנו? מה הוא מספר לנו כאן? הוא אומר, אם הרשעים יוכלו, אם האדם יוכל מעץ החיים, דהיינו ייהנה מההשפעה, אז הוא לא יוכל לבוא לאושר האמיתי. כמו בן אדם מאוד מאוד רעב. עכשיו, אני עשיתי לו מטעמים נפלאים. מה אני אעשה? אז תמיד אמא שלי אומרת, בארוחה, אל תתמלאו מהסלטים. למה? אם אתה שלוחה את האוכל, הטעים שהכינה, כמו סלטים טעימים, אבל בא בן אדם רעב, מתמלא בלחם עם סלטים, ואחר כך לא נהנה מהאוכל. אותו דבר פה, אומר, אתם תהנו מעץ החיים, אתם לא תמצאו לעשות עבודה אמיתית, כדי לתקן גם את עץ הדעת. ולכן, הוא אומר, אני לא אתן לכם סיפוק, אז אני אוציא אתכם בכלל, שגם מעץ החיים לא תקבלו. ואז הקדוש ברוך הוא, באופן כלי, עשה אותנו תמיד קצת מתוסכלים. קצת חסר לנו תמיד. קצת, ואם לא חסר, אז מביא איזה סיכה לתקור אותנו קצת. למה? אם יהיה לנו למשל היה סיפוק בעולם הזה, לא היינו רוצים להתקדם, לא היינו מחפשים, אולי יש משהו אחר. לכן השאלה, הדחף בתוכנו, להשיג משהו, ולא רק להשיג משהו, החיסרון בתוכנו דוחף אותנו לפעולה. ולכן זה טוב שמרגישים. כמו למשל אדם יש לו כאב, כאב שיניים, זה דוחף אותו לחפש, לתקן את השיניים. לא רק להלים את הכאב, לתקן, אותו דבר פה. בגלל שאין לך את התענוג מעץ החיים, אז אין לך במה להסתפק, אז תבוא לתקן. ואז מולד, תצטרך לתקן את עץ הדעת. אחרי הוא אומר, אני אתן לך את עץ החיים, אבל אחרי שתעבוד להשיג את עץ הדעת גם. זה ממש עשה לטובתנו. כן. לא ברור פה, בהתחלה הוא כותב ש... גנז זה את האור הגדול, אני מבין שזה אור חוכמה, גדלות הקבלה, ונתן תיקון שבעצם צדיק יכול לקבל מעט מהאור הזה, דרך אור החסדים, והרשעים שלא מוכנים להישלב השפעה במעשה, הם לא יכולים לקבל את האור בעצם. ואחר כך הוא אומר שבעצם עץ החיים, אני מבין שזה אור חסדים. ועץ הדעת זה אור חוכמה. אז פה אומר שהפוך הוא גנז זה גם את העץ החיים מרשעים שלא יקרו גם מעץ החיים. כביכול אמור להיות הפוך, שעץ החיים אמור כן להיות לשימוש. שני פירושים. פירוש אחד אומר שהוא גנז את האור כי זה אור גדול, והוא רוצה שכשהוא יבוא לקבל אותו שהוא יוכל לעשות זיווג דעקה כדי לקבל אותו. אם הוא יקבל אותו בלי זיווג דעקה, הוא לא יכין כלים מוכשרים, הוא לא ייהנה מהאור הזה. מצד שני אומר, זה מצד האדם. מצד שני אומר, נאמר שהייתי עושה אותו כך שהוא כן יוכל לקבל את האור. נאמר, יקבל את האור חסדים, כמו בעובר. אומר, עשיתי מנגנון שכשהוא יקבל, בסוף הוא ירגיש תסכול מזה. כי אם הוא יבוא לקבל את האור החסדים בצורה שלמה, ואני אשאיר אותו בעץ החיים, אז לכאורה יקבל בעץ החיים ויפגום. עכשיו, זה לא לגמרי מנוגד לפירוש הקודם, כי פירוש הקודם מדבר על עץ הדעת. פה מדבר על עץ החיים. שם אומר את האור של עץ הדעת, הוא גרז והוא לא יכול להשיג. פה הוא אומר, טוב, עץ החיים הוא יכול להשיג. רק הוא גרש אותו משם כדי שלא להשיג אותו, כדי שזה לא ייתן לו סיפוק ויגרום לו לא לחפש את עץ הדעת, את התיקון של עץ הדעת. קוף ממתת. אמר רבי שמעון, והיה אלוקים את האור כי טוב, דלא ישתכח בי ריתך. כי דכתיב ואחר כי טוב. כתיב אתם, כי טוב בעיני השם לברך את ישראל. בסוף הנקרא, ויבדל אלוקים בין האור ובין החושך, ובגין כך לא ישתכח בי ריתך. ואף אגב, לשתף לא מקום שבריחו כחד ה... עוד קוף ממתת הסולם. אמר רבי שמעון, והיה אלוקים... פירוש. שראה שלא יימצא
בו, באור, רוגז ודינים. ולמד גזירה שווה. שכתוב כאן כי טוב. והיה לוקים תור כי טוב. וכתוב אצל בלעם כי טוב בין השם לברך את ישראל. אז לכאורה, לומד גזירה שווה, כי טוב וכי טוב. מה אתה? הפירוש, מה שם הפירוש? שלא ישרה כללה על ישראל. כן כאן הפירוש הוא. שם הפירוש אצל בלעם היה שלא תשרה כללה על ישראל. זה כי טוב. כאן, כן כאן, הפירוש הוא שלא ימצא עוד שום רוגז בדינים. בסוף הכתוב מוכיח. דיינו, רק בתפיסת הבורא, אין רוגז, אך אסור להישאר כך בתפיסת הימין, כמו המזרח, שהאלוקה, סליחה, שהאור הוא העיקר. הריתחא דאורייתא חשובה מאוד, ולכן לכאורה רוגז ודינים זה טוב. בתנועה, זה טוב לפעמים קצת להתרגז, להעיר את עצמנו. רק מה, אחרי שיש את הרוגז, צריך להביא אותו לבית המדרש, לא להישאר בגאווה גדולה עם הרוגז. מה עושים אנשים רק גזענים שהם גם גאוותנים? מה עושים? עברנו למוצא הדיבה, בסופו של הכתוב מוכיח. מוכיח, כן, שכתוב ויבדל אלוקים בין האור ובין החושך. שהפירוש הוא, אף יש מחלוקת למעבר כולה שלם. כך תחילת הכתוב סורב גם כן על ביטול הגס והרוגז. יוצא שהאור הוא ביטול הגס, ביטול הגס והרוגז. ואף אגב זה שיתף לו, נקוד שם רחוק אחד, שיתף את האור והחושך כאחד. שהוא סוד ימין ושמאל כאחד על ידי קו אמצעי. מכל מקום נתבטל הרוגז והמחלוקת. מדוע? כי הימין שלט. והכעס הופך, הכעס הופך, השמאל הופך להתלהבות בדרך השם, ולא לכעס. זאת אומרת, כל הכעסנים, יש להם אנרגיות חזקות, צריכים לקחת אותם להתלהבות בדרך השם, ואז פתאום רואים שכל הכוח הזה, כל האנרגיה הזאת, יכול להיות דבר גדול מאוד. ועל כן נאמר, וירא אלוקים את האור כי טוב, ואין בו שום כעס ורוגז. אפילו שהוא היה יחד עם השמאל, והערב היה בוקר יום אחד. ויבדל אלוקים בין האור ובין החושך. דהיינו, חושך הוא כעס, שכרה, גוף. לכן הוא מבדיל. גוף לא. תחזי, נעירו אילה למבין העיר האור. מהו נעירו חדו? לכו לבי, והוא ימין על איתתרה, וולפרי גליפין בעדי. והיית מרכתיב, מה רב טובך אשר צפנת לעירך, פעלת לחוסים בך. מה רב טובך, דאור, קדמה, דגן נזכות שבריחו לעירך, לצדיקים, לינו דרך לחתה, כדקרה מרה. עוד כופנון, הסולם. בואו רואה, הערה העליונה שהבינה, הוא שיהיה מאיר אור הזה, ומאור הזה נמשך שמחה, לכל. והוא מבחינת ימין שמתעתר בחקיקי חקיקות. מי זה חקיקי חקיקות? זה השמאל שיוצר חקיקה. פירוש שבית שהשמאל העיר בלי שיתוף הימין, העיר ברותחה וכעס. דהיינו, כאשר הגוף או השמאל פועל בלי הראש, בלי הנשמה, ויצא ממנו גהינום. וזה נבחן שנעשו חקיקות בירת קו שמאל. ובתוך כך עשי קו ימין, כוח לחבר עליו את הקו שמאל על ידי קו אמצעי. אחרי שקו שמאל ראה שהוא לא יכול, עם רוגז כזה, אז הוא החליט לעצור עצמו ולהתחבר לימין. וקו הימין התעתר בירת החוכמה שבקו שמאל. מה זה קו הימין התעתר? קו ימין בטבעו הובק.
אבל יכול לקבל עטרה, דהיינו כתר, כאשר מתחבר לשמאל. אמנם ימין לפעמים אפשר להגיד שהוא גם גר, אבל זה גר דנשמה. כאן הוא יכול לקבל גר של בערת חוכמה, של עושר אמיתי. לכן אומר, נתעתר בערת חוכמה שבקרב שמאל. נתעתר זה קיבל מדרגת כתר, עטרה. כמו שנתבהר שם בארוחה. כתיב, כתוב, מה רב טובך אשר צפנת ליראיך? מה רב טובך סובב על האור הראשון שגילה זה קדוש ברוך הוא? ליראיך אינו הצדיקים, שם ירחת, שרק הם ייהנו מהאור ולא הרשעים, כמו שאמרנו להם. יוצא עם כך, שהקדוש ברוך הוא לקח את האור של מטרת הבריאה, וגנז אותו. מה זה גנז אותו? משחק איתנו מחבואים. אומר, אני אחביא, אתם תמצאו. אם אתם תמצאו, תקבלו. למה? יגעת, הוא מוצאת, תאמין. דיינו, אם אתה תתייגע כדי למצוא אותו, אז אתה תהיה צדיק, תהיה אוהב, וממילא, כדאי לתת לך את האור. אבל אם לא, אם אתה תישאר במקומך, תפעל רק לעצמך, לא תוכל למצוא אותו. כי בתוכך לא תמצא אותו. איפה תמצא אותו? במקום, בשכינה הקדושה, שאיך שאמר לנו בתיקוני הזוהר, אל לו לבוא, אל לו לאדם לבוא אל המלך, ללא השכינה. מי השכינה? מקום האהבה, מקום הקשר, מקום שבה שוכנים כלל ישראל. אם אדם לא מגיע לכלל הרצונות שבו, כמו שלמדנו, לא עושה את עבודת היסוד והתפארת, מחבר אותם ועושה את כלל הרצונות יחד, אז לא יכול להתחבר, להיכל השמיני לא יכול, להשמיני לא יכול לקבל את האור מהיכל הבינה, מקודש הקודשים. לכן כל אחד יראה שיש עושר בעולם, אבל הוא גנוז ולא נעלב סתם, אלא מחכים שאנחנו נעשה את התנועה האמיתית כדי שנקבל אותו. הוא נמצא במשמרת. שאלות חזרה, שאלה ראשונה. מאחד, למד רבי יצחק שעקר הקדוש ברוך הוא את זון ממקומם ושתל אותם במקום אבא ואמא. שאלה שנייה. מהו? מה עם שני הפירושים שבגינם גנז הקדוש ברוך הוא את האור? לצדיקים. שאלה שלישית. מה רע? הקדוש ברוך הוא במעשיהם של רשעים עד שגנז את האור. שאלה רביעית. מה למד מגזרה שווה מבלעם על מה שכתוב כי טוב? שאלה חמישית. מאחן הוא הרוגז והכעס, ומה מבטלו ולמה הוא נהפך בעקבות ביטול זה? עד כאן היום, תודה רבה.